שלום הלומדים, שלום הלומדות. כיצד נער צעיר בגיל שלי יכול לקדם את הגאולה? תשובה, זה לא תלוי בגיל, זה לא תלוי במעמד, זה תלוי במאמץ המוסרי הרוחני. כל מצווה מקדמת את הגאולה. כל לימוד תורה מקדם את הגאולה. של כל אחד בעולם. לא רק לימוד תורה, ולימוד תורה זה מרכיב מאוד חשוב, תלמוד תורה כנגד כולם. ואצל נשים אומר הגר"א, באיגרת הגר"א, אצל נשים צניעות כנגד כולם. אבל לא רק לימוד תורה ולא רק צניעות, אלא כל מעשה טוב, כל מידה טובה, כל יראת שמיים, כל מצווה, מקדם את הגאולה. וכאשר זה יגיע לסכום מסוים, אז תהיה גאולה שלמה. אבל יש גם גאולה לא שלמה. אם אתה אומר בתפילה גאולה שלמה, סימן שהיא גאולה לא שלמה, יש לה ערך. אם כן, זה לא רק שלא קורה כלום, וכשמגיע למסה קריטית הכל מתפוצץ, וכל מעשה טוב מקדם אותנו, מוסיף עוד קצת מדרגה של גאולה, עוד קצת מדרגה. וזה לא משנה מי הוא האדם הזה, צעיר או זקן, איש או אישה, ילד וילדה, עשיר או עני, או אני חשוב, או אדם פשוט. שלום.